רגע לפני הבחירות ועדיין ממשיכות ההפגנות בירושלים. עשרות הורים לילדים אוטיסטים ממשיכים במאבקם, והבוקר הם הפגינו מול הכנסת בדרישה לחוקק חוק שיסדיר את זכויות ילדיהם עם הגיעם לגיל 21 שהם נותרים ללא כל מסגרת מתאימה. כתבתנו ליבי חפץ הייתה הבוקר במרכז תעסוקה לאוטיסטים בוגרים בבאר שבע. אחד מכל 100 תינוקות נולד בתוך הספקטרום האוטיסטי. מדובר על עלייה של 500% משנת 2000. בתקציבים מנגד לא נרשמה עלייה. אנחנו יצאנו למאבק שקורא לתקצב לממשלה, שקורא לתקצב את האוטיסטים הבוגרים להסעות ולדאוג גם לבית לחיים. אבישי בן 26, הוא בנה של דניאלה. אבישי אובחן כאוטיסט כבר בגיל 3. אתה הולך לקרמים? לטיול? לא. למה אתה הולך לקרמים? לעבוד. אבישי הוא אחד מברי המזל שיש להם מקום במרכז התעסוקה. אבל בשביל להגיע לשם הוא זקוק להסעות מיוחדות, שבינתיים המימון שלהן מגיע מטעם היישוב שבו הוא גר. יש מועצות שיש להם כסף, יש מועצות שאין להם כסף. אין שום חוק לאנשים עם אוטיזם שאומר, אוקיי, כל מי שמגיע לגיל 21, כמו בפיגור, מגיע לו הסעה מהבית למרכז תעסוקה. מרגע שהובחן נכנס אבישי למסגרת החינוך המיוחד. הזכאות למסגרת פגה כשהאוטיסטים מגיעים לגיל 21. מכאן הם הופכים לתלויים לחלוטין בהורים. ובמסגרות המעטות שמנסות לשמור על סדר היום שלהם. מסגרת בכלל היא משהו שמאוד חשוב לבוגרים עם אוטיזם, וזה שיש לך מסגרת לאורך כל היום עם מישהו שנותן לך הנחיות. זה ילד לא עצמאי. אני צריכה לשרת אותו, לעשות הכל בשבילו. לעשות לו אוכל ולקלח אותו, לסדר אותו. כל יום ב-4 בצהריים חוזר אבישי לביתו בעומר. אמו מנסה בכל כוחה להפוך את הבית למסגרת טובה עבורו, אך גם היא יודעת שהוסטל הוא הפתרון היחידי. הגוזל גדל, הוא נהיה בוגר, הוא ימצא את הבית בשבילו לחיים. אני נעשית מבוגרת, וגם כן לא בריאה לאט לאט. אני לא מבטיחה שאני אשאר פה לתקופה, ואני מפילה את העול של אבישי על האחים שלו. וזה קצת חוצפה מצידי. החשש של דניאלה אמיתי. היא רואה את הבן שלה גדל, וכל מה שהיא מבקשת זה לדעת שגם ביום שהיא תעזוב את העולם, יהיה מי שיטפל בילד. רוצה לדעת, לא יודע איך, עוד לא, עוד לא. תשכח את הפה. והעניין הזה נמצא איתנו באולפן, נמרוד רגב, ראש מטה המאבק למען האוטיסטים בדרום. ערב טוב, נמרוד. נגב. נגב, נגב, סליחה, נכון, אתה צודק. אתה, לא פעם ראשונה שאתה מתארח אצלנו, אתה ממקימי כפר האירוסים, למי שלא מכיר, זה בית למתבגרים אוטיסטים כאן בבאר שבע, אתה אבא של אביגיל, בוגרת אוטיסטית. מהבחינה הזאת, אביגיל היא ברת מזל כי יש לה מסגרת. בוא ספר לנו, מה עושה רוב האוכלוסייה האוטיסטית שאין לה מסגרת? טוב, זה באמת קשה לתאר את הדבר הזה, אבל ראיתם פה את הילד, ילד. כן. בחור בן 26, ראיתם את הגודל שלו, ראיתם את האימא שלו, וזה עדיין במצב טוב, כי חלק מהיום, במקרה שלה, יש לה כיסוי. כן. והיא עדיין יחסית כוחה במותניה, אבל תארו לעצמכם שאנחנו הולכים ומתבגרים, הולכים ולא, בושה להגיד, ומזדקנים. כן. ולא יכולים להתמודד עם כזה בן אדם בתוך הבית. עכשיו, התקציב גם של הבית, של המשפחה, קטן בחצי, כיוון שאחד ההורים חייב להישאר. חייב להישאר בבית, לא יכול ללכת לבד. באמת, הנושא הזה, ראינו עכשיו בכתבה, הנושא הזה מוזנח הרבה מאוד שנים. כמו שנאמר בכתבה, יש היום יותר ילדים אוטיסטים מבעבר, ואתם בעצם דורשים חוק שיסדיר את הזכויות שלהם. מה הדרישות שלכם בדיוק מהממשלה? ואתם כרגע מבקשים 60 מיליון שקלים, שכמו שכולנו יודעים, בתקציב ממשלה, זה בעצם טיפה בים. כן, טוב, ה-60 מיליון האלה הם פשוט בשביל לגשר על התקופה שבין עכשיו, כי לשערנו כל הזמן נוצרים אוטיסטים, אין מה לעשות, זה לא נעצר הדבר כמובן. הזה. למשל, עומדים לצאת 500 אוטיסטים מהחינוך, ממסגרת החינוך, עומדים לצאת 500 אוטיסטים, לאן בדיוק הם ילכו? זה בשביל לגשר באמת על התקופה הזו, עד שיהיה חוק, שהחוק הזה אמור לממן כן. אותנו. אתה יודע, דיור ותעסוקה הם ככה דברים טריוויאליים בסך הכל, אבל אלה לא הבעיות היחידות נכון. של האוכלוסייה האוטיסטית. מה עוד אתם מבקשים מלבד הדבר הזה?
דיור ותעסוקה זה באמת דברים מרכזיים. דרך אגב, זה גם בתי ספר אין מספיק. כן. יש, אין גנים. אין עיסוק אחרי הצהריים לילדים האוטיסטיים האלה. למה אתה חושב שמזניחים כל כך הרבה שנים את הנושא החשוב הזה? פעם היינו מעטים. וזה באמת, כמו שאמרת, זה פינס. זאת אומרת, תמיד היו נותנים לנו מפה ומשם, והסתדרנו איכשהו. כן. דרך אגב, הכספים האלה לא באים מהמדינה. אנחנו, ההורים, מלקטים אותם. הסתדרתם, אבל בלי אנשים כמוך, לדוגמה, לא היו מקימים בכלל את כפר הירוסים. נכון, נכון, נכון. עצוב להגיד את זה, אבל זה נכון. לא, בנגב, כל הנגב, 500 אלף תושב, לא היה שום כפר, שום הוסטל לאוטיסטי. כן. טוב, אנחנו רגע לפני בחירות, אנחנו מקווים שבאמת שחררו ככה כספים למטרה הזאת. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי המאבק שלכם. נמרוד נגב, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. בהצלחה.